ממש מושג של סתום, או איך אנחנו עושים מאמץ להפוך את זה למושג יותר ידידותי למשתמש. אז אחריות נושאי משרה, אני לא אדבר על אחריות שומרי סף, אני רוצה לדבר על הפסיקה החדשה בהקשר הזה, על כלל שיקול הדעת העסקי, על חלק מהביקורת שנשמעת ביחס להחלטות של ההפקה הכלכלית ושל בתי משפט החלטים לגבי כלל שיקול הדעת העסקי והיישום שלו, וקצת לנסות להשיב על זה. אז אני רוצה להתייחס כאמור להתפתחות בפסיקה לגבי אחריות נושא משרה. נקודת הציון שאני רוצה להתייחס אליה, שנשווה בין מה שאני אקרא הפסיקה הישנה והפסיקה החדשה, נקודת ציון נוחה היא הקמת המחלקה הכלכלית בחודש דצמבר 2010, בין היתר משום שמהתקופה הזאת ואילך הוגשו הרבה מאוד תביעות, תביעות יצרות ואחרות שעניינם באחריות נושא משרה. ולכן גם ניתנו לא מעט החלטות, באופן יחסי הרבה יותר החלטות מאשר ניתנו בתקופה הקודמת. החידוש העיקרי שטמון בפסיקה החדשה בהקשר של אחריות נושאי משרה באותם מקרים שנושאי המשרה לא פעלו בניגוד עניינים, הוא החידוש של תחולת כלל שיקול הדעת העסקי. כלל שיקול הדעת העסקי לכאורה היתרון שלו הוא בכך שהוא משפר את מצבם של נושאי המשרה, הדירקטורים, כנתבעים פוטנציאליים בתביעות אזרחיות, לעומת המצב שקדם לפסיקה החדשה, המצב של הפסיקה הישנה, וזאת מהטעם שהפסיקה הישנה, כאשר הייתה מוגשת תביעה נגד דירקטור בעילה של רשלנות, פעלה ביחס לתביעות האלה, כמו שהיא הייתה פועלת ביחס לתביעות כנגד בעלי מקצוע אחרים. כאשר מוגשת תביעה ברשלנות נגד רופא, מהנדס, עורך דין או כל בעל מקצוע אחר, בית המשפט בוחן את ההחלטה נושא התביעה, הן בכלי הפרוצדורלי, זאת אומרת, האם תהליך קבלת ההחלטה היה תהליך סביר, אבל גם בכלי המהותי, זאת אומרת, הוא גם בודק האם ההחלטה לגופה הייתה החלטה סבירה. ואם ההחלטה לגופה, אם תוכן ההחלטה נחשב בעיני בית המשפט כתוכן בלתי סביר, אם בית המשפט חושב שמהות ההחלטה היא שההחלטה איננה סבירה, הוא היה מחייב את בעל המקצוע, הרופא, עורך הדין, המהנדס או הדירקטור, וזאת גם אם תהליך קבלת ההחלטה היה תהליך ראוי ורצוי ואין לבית המשפט טענה לגביו. החידוש בפסיקה החדשה הוא החידוש בהקשר הזה, שאומר שלפחות ככל שהדבר נוגע לדירקטורים, תהליך הבדיקה הוא תהליך שונה, והוא נגזר מכלל שיקול הדעת העסקי. כלל שיקול הדעת העסקי, בעיניי לפחות, החידוש העיקרי שטמון בו הוא מתן דגש רב מאוד או בלעדי, תלוי את מי שואלים, על תהליך קבלת ההחלטה, כאשר אם תהליך קבלת ההחלטה היה תהליך נאות, יש ודאות רבה מאוד לדירקטורים שהם יהיו חסינים מאחריות. כל ההחלטות האלה מתייחסות כאמור לאותם מקרים שבהם הדירקטורים פעלו במצב שהוא לא מצב של ניגוד עניינים, ואותם מצבים של ניגוד עניינים אני חושבת שכמעט ואין מחלוקת, שטוב שיש ביקורת שיפוטית, שצריך לקיים ביקורת שיפוטית נחושה לגבי כל אותם מקרים שבהם מסתבר שהדירקטורים פעלו בניגוד עניינים, וזאת כדי להרתיע את הדירקטורים מפני הפרת חובת אמון ונטילה שלא כדין של כספים מכספי החברה לכיסם שלהם. ולכן אנחנו מתמקדים באותם מקרים שבהם הדירקטורים פעלו שלא בניגוד עניינים, בלי הפרת חובת אמון, וכאשר הטענה שמתעלת לגביהם היא כאמור טענה של רשלנות ולא טענה אחרת. אז השאלה בעצם שנשאלת היא האם היומרה של הפסיקה שהכילה את כלל שיקול הדעת העסקי להקל על דירקטורים, באופן שינתן להם איזשהו סייף הרבור, איזה נמל מבטחים, אם הם יעמדו בכל כללי, כלל שיקול הדעת העסקי, האם היומרה הזאת היא אכן יומרה מוצדקת, או שמה, כפי שטוענת הביקורת, מצבם של הדירקטורים, כך יגידו המבקרים, לא זו בלבד שלא שופר בעקבות הפסיקה החדשה, אלא אולי במובנים מסוימים אפילו הוחמר. אז מה אומרת הביקורת? הביקורת למעשה אומרת שבית
המשפט הישראלי שפועל בעצם במסגרת מה שאני קוראת פסיקה חדשה 7 או 8 שנים בלבד, הטיל אחריות על דירקטורים במספר מקרים כאשר לא הייתה מחלוקת שהדירקטורים לא היו במצב של ניגוד עניינים. והדבר הזה, כך יגידו המבקרים, הוא דבר מאוד מאוד חריג, בוודאי כשבוחנים את הפסיקה הישראלית בהשוואה לפסיקה של אחינו הגדולים בדלאוור. בית המשפט בדלאוור קיים 225 שנים, הייתי זכיתי להיות הסתיו האחרון ביום ההולדת החגיגי של מדינת דלאוור, נתנה לבית המשפט ועוד יום הולדתו 225, וב-225 השנים האלה, כך יגידו המבקרים, כמעט ולא ניתנה החלטה שבה בוטלה אחריות הדירקטורים שעילת התביעה כנגדם הייתה עילה של רשלנות, וכשלא הייתה מחלוקת שהם לא במצב של ניגוד עניינים. לעומת זאת, בתי המשפט בארץ, ב-7-8 שנים האחרונות, הן בית המשפט המחוזי בתל אביב במחלקה הכלכלית ובתי משפט אחרים, נתנו בתקופת זמן הקצרה הזאת מספר, לא עצום, אבל מספר מסוים של החלטות, אולי אפילו מספר גדול יותר מכל 225 השנים של דלאוור, שבמסגרתן הוטלה אחריות הדירקטורים שלא היו במצב של ניגוד עניינים ובמסגרת חובת הזהירות. ביקורת נוספת תאמר שחרף היומרה של בית המשפט שלפיה הבחינה של כלל שיקול הדעת העסקי היא בעיקרה בחינה תהליכית, האם תהליך קבלת ההחלטה היה תהליך מיודע וסביר, בפועל, כך יגידו המבקרים, בית המשפט בוחן גם בחינה מהותית. אני אתן שתי דוגמאות כדי להמחיש את הביקורת הזאת. שתי הדוגמאות שאני חושבת שמקובל לדבר עליהן כשמדברים על הביקורת השיפוטית הלא רצויה בעיני המבקרים, הן הדוגמאות של פסק הדין בעניין אוסטרובסקי, פסק דינו של השופט גרוסקופי בית המשפט המחוזי מרכז בפרשת מערי, ופסק דין שלי, החלטה שלי בעניין פיננסיטק, שגם היא נחשבת כהחלטה שהיא דוגמה להטלת אחריות על דירקטורים גם במצב של רשלנות. אז בעניין אוסטרובסקי הוטלה אחריות על דירקטורים בקשר לפעולה שבית המשפט ראה אותה כפעולה בפזיזות. הדירקטורים לא היו במצב של ניגוד עניינים, אבל בית המשפט היה סבור שההחלטה שלהם, זה המשפט החשוב, היא כל כך בלתי סבירה, חוסר הסבירות שלה כל כך קיצוני, עד כדי שניתן לראות את ההחלטה הזאת כהחלטה פזיזה. החלטה פזיזה היא החלטה שכלל שיקול הדעת העסקי לא חל עליה, יתרה מזאת, גם הביטוח לא חל עליה, ולכן בית המשפט קבע שאפשר להטיל אחריות לדירקטורים, ויודעים שבסופו של התהליך בתביעה הזאת הושגה פשרה, אבל ההחלטה שאני מדברת עליה היא החלטה שמסגרתה אושרה התביעה כתביעה מזאת. הבחינה שאומרת, אני מסתכל על ההחלטה ובודק האם ההחלטה היא בלתי סבירה בצורה מאוד מאוד קיצונית, נדמת לכאורה, או אפילו שלא לכאורה, כבחינה מהותית ולא כבחינה תהליכית. בפסק הדין, בהחלטה בעניין פיננסיטק, העובדות היו שונות. באותו עניין התקבלה החלטה של דירקטוריון חברה לגבי אפשרות לממש שעבוד, והטענה של הנתבעים הייתה שבית המשפט לא צריך להתערב בהחלטה לאור החלת כלל שיקול הדעת העסקי, והקביעה שלי הייתה שכלל שיקול הדעת העסקי לא חל משום שההחלטה לא הייתה מיודעת והצורך, וזאת משום, בין היתר, שהדירקטורים בישיבת הדירקטוריון לא שאלו את השאלות הרלוונטיות, ההכרחיות, לצורך ברור לצורך קבלת החלטה. הגבול בין השאלה מהן השאלות הרלוונטיות ההכרחיות לבין הבחינה המהותית, שוב כך יגידו המבקרים, אני לא חושב שזאת ביקורת מופרכת, הוא גבול דעת, וכאשר בית המשפט מתחיל לברר גם מהן השאלות הרלוונטיות, עלול להיווצר חשש אצל דירקטורים שבית המשפט לא יבחן רק את תהליך קבלת ההחלטה, אלא גם את ההחלטה לגופה. עוד ביקורת נוספת ששמעתי אומרת את הדבר הבא, דירקטורים בעצם לא כל כך אכפת להם אם בית המשפט מטיל עליהם אחריות מכוח כלל שיקול הדעת העסקי או לא כלל שיקול הדעת העסקי, אחריות מהותית או לא מהותית, מה שבסוף חשוב להם לדעת כשהם יוצאים לדרך, האם יש להם חשש שתוטל עליהם אחריות. וברגע שהם יודעים שהתשובה היא חיובית, קורות כל אותן תוצאות שליליות שאותם כלל שיקול הדעת העסקי מבקש למנוע. בין היתר, החזון האפוקליפטי המפורסם, אנשים לא ירצו יותר להיות דירקטורים בכלל, או אם במקרה הם הסכימו להיות דירקטורים,
הם יעשו את זה תוך הימנעות מקבלת החלטות נועזות, חדשניות, לא שגרתיות, משום שהם יהיו בטוחים שהחלטות כאלה, בראייה בדיעבד, אם הם יכשלו, יביאו לכך שבית המשפט יטיל עליהם אחריות. אז קודם כל הביקורת היא לגיטימית, כמובן מעוררת מחשבה, טוב לשמוע אותה, טוב לחשוב עליה, טוב לבחון אותה ואת הפסיקה לאורה, אבל אני בכל זאת רוצה להגיד כמה דברים כנגד הביקורת הזאת. קודם כל בעיניי השאלה הרלוונטית היא לא האם התקבלו הרבה החלטות שבמסגרתם הוטלה אחריות על דירקטורים או לא הוטלה, ומה זה הרבה, והאם הרבה זה יחסית לדלאוור או אבסולוטית, זאת לא השאלה המעניינת. השאלה המעניינת האם מה שנעשה בשנים האחרונות במסגרת הפסיקה של המחלקה הכלכלית ובתי משפט אחרים, מוביל לתוצאה חיובית בראייה הכוללת של המטרה של שוק ההון ושניות ערך, או שהוא מוביל לתוצאה שלילית. אם התוצאה היא חיובית אז הכל בסדר, ואם התוצאה שלילית אז אנחנו צריכים לבדוק את עצמנו. אז הבדיקה מול דלאוור היא בעיניי לא בהכרח הבדיקה הרלוונטית. יתרה מזאת, כשאנחנו משווים את עצמנו מול דלאוור, או כשאנחנו בודקים את עצמנו מול נקודת המוצא שאיתה התחלנו את הדרך במחלקה הכלכלית לפחות, צריך גם לחשוב מה היה מצב השוק באותו מועד. זאת אומרת, מה הייתה נקודת הפתיחה שלנו. אני לא הייתי בדירקטוריונים, אבל אני ראיתי הרבה תיקים שמתייחסים לישיבות דירקטוריון, ראיתי גם תיקים שנדונו בפניי וגם תיקים שנדונו בפני אחרים, ואין ספק שנקודת המוצא שלנו הייתה נקודת מוצא מאוד בעייתית. נורמות ההתנהלות של דירקטוריונים, כמו שאנחנו פגשנו אותם בתחילת הדרך, היו נורמות מאוד מאוד גבומות, בהרבה הרבה מאוד מובנים ובהרבה מקרים. ולכן אם הדבר הזה היה צריך להתמודד, ולא עם המצב שהוא אולי שונה, למשל בארצות הברית במדינת דלאוור, ששם, לא בדקתי את זה, לא בדקתי את הדברים האלה לעומקם, אבל אני מניחה שהנורמות שהתגבשו במהלך כל השנים שדיני החברות בדלאוור קיימים ופועלים, הן נורמות פחות גומות מאשר היו הנורמות בישראל. וכאשר נתקלים במצב שהוא מצב קיצוני קבוב, אני חושבת שזה לא... זה נכון וטוב להזיז את המטוטלת, אולי קצת יותר מדי אפילו, אני לא חושב שזה יותר מדי, אבל להזיז את המטוטלת לכיוון של שימו לב, הדברים האלה לא יכולים להימשך כמו שהם היו. מקרים כמו המקרה של בוכבינדר, של דירקטורים בבנק צפון אמריקה, שלא עשו שום דבר במסגרת התפקיד שלהם כדירקטורים. מקרים כמו המקרה של דירקטור בפסק הדין מתוק שנדון בפניי, שאמר אני לא יודע בכלל אם אני דירקטור או לא דירקטור, אני לא יודע מה המשמעות שלי או דירקטור, אני לא ידעתי על עסקת המיזוג, לא שמעתי, לא ראיתי. כל המקרים האלה הם מקרים בעייתיים שצריך היה להתמודד איתם. וההתמודדות הייתה בין היתר באמצעות היישום הקפדני של כלל שיקול הדעת העסקי, ובין היתר היישום של דרישת הידוע שאומרת התהליך הוא תהליך שהוא ייבחן, הוא ייבחן בשבע עיניים על ידי בית המשפט. הוא ייבחן תוך בדיקה שאכן התקבלה החלטה ושההחלטה התקבלה בפרוצדורה שבודקת את המידע שעמד לפני הדירקטורים, את העובדה שהמידע הזה ניתן להם פרק זמן מספיק כדי שהם יוכלו לבחון אותו, להקל אותו ולהבין אותו, שיתקיים דיון לאחר קבלת המידע הזה, שבמסגרת הדיון הזה הועלו שאלות, נבחנו אלטרנטיבות, אנשים דיברו אחד עם השני, תפרו את התהיות שצריך לתאות אותם, ובסופו של דבר קיבלו החלטה. הפן החיובי של כלל שיקול הדעת העסקי הוא בדיוק זה, ואני חושבת שאת הפן הזה צריך, אנחנו צריכים, בתי המשפט צריכים להדגיש, וצריכים להדגיש אותו הן באותם מקרים שמוטלת אחריות, והן במקרים שלא מוטלת אחריות, ועוד שנייה אני אגיד את זה, גם המקרים האלה הולכים ומצטברים במסגרת ההלכה הפסוקה, פשוט אנחנו לא יכולים לתת כל פסקי הדין בבת אחת, אבל הם הולכים ומצטברים לאט לאט, המקרים שבהם בית המשפט אומר, כן, חל כלל שיקול הדעת העסקי ואני מכיל אותו כלשונו, זאת אומרת, אני לא זו בלבד שאני קובע שההחלטה היא החלטה סבירה, אלא שאני אפילו לא בודק את ההחלטה לגופה, אני לא מסתכל מאחורי הפרגוד כדי לראות אם ההחלטה במהותה היא החלטה שדירקטור סביר היה מקבל כמו, אלא ברגע שאני בודק את הבחינה התהליכית, הפרוצדורלית, את הבחינה של כלל שיקול הדעת העסקי, ואני השופט מגיע למסקנה שהכלל חל, בזה מסתיימת הבדיקה. ואני חושבת שבאמצעות השילוב הזה מושגת תוצאה שהיא תוצאה טובה גם מבחינת הוודאות, גם מבחינת שיפור האופן הפעולה של דירקטוריונים, וגם מבחינת היכולת של דירקטורים כן להיות סמוכים ובטוחים, שאם אני אפעל לפי איזשהו מניואל, לא לגמרי ברור, אף פעם זה לא יכול להיות לגמרי ברור, אבל מניואל שהולך ומסתבר ככל...
עוד פעם, זה יהיה בזמן. הולך ומסתבר ככל שניתנים יותר פסקי דין, אני כן יכול להניח ברמה גבוהה של סבירות שבית המשפט לא יטיל עליי אחריות, ויתרה מזאת שאפילו לא יבחן את החלטתי לגופה. הדוגמאות שאני רוצה לתת בהקשר הזה הם דוגמאות של פסקי דין שאני נתתי, שאותם אני מכירה יותר טוב, בתקופה האחרונה, אז בפסק הדין בעניין לייבוביץ', נדון העסקה שבמסגרתה השקיעה חברה בקידוח נפט. ההשקעה הזאת הסתברה בסופו של דבר כהשקעה מאוד לא טובה, קידוח הנפט היה יבש. זאת אומרת, זה באמת הדוגמה שנותנים בבחינות בתאגידים להשקעה שבוודאי הייתה שבויה בראייה בדיעבד. והתביעה הוגשה כנגד ההחלטה הזאת. במסגרת פסק הדין שדחה את התביעה, אני בחנתי את השאלה קודם כל אם ההחלטה התקבלה בניגוד עניינים, זה אחד התנאים לכלל שיקול הדעת העסקי. שנית, את השאלה האם ההחלטה הייתה החלטה מיודעת, התשובה הייתה שההחלטה לא הייתה בניגוד עניינים, לדעתי, ושתהליך קבלת ההחלטה היה תהליך טוב די הצורך כדי שאפשר יהיה לקבוע שההחלטה היא מיודעת, ולכן בשלב הזה לא בדקתי את ההחלטה לגופה, זאת אומרת, לא בדקתי את מהות ההחלטה, האם דירקטור סביר במקום הדירקטורים הרלוונטיים היה מקבל אותה החלטה עצמה בזמן הרלוונטי. באופן דומה, בפסקי דין נוספים, כמו פסק הדין בעניין הרכז נגד בנק הפועלים, נדון השאלה של העמדת אשראי על ידי בנק הפועלים מעיתון מעריב, אשראי נוסף מעבר לאשראי קיים, ושוב, זאת הייתה החלטה שחסתה תחת כלל שיקול הדעת העסקי, ואני חושבת שהמסר והניסיון של בית המשפט להבהיר את הנושא הזה גם בהחלטה הזאת, היה שההחלטות על קבלת אשראי הן החלטות של דירקטוריון הבנק. דירקטוריון הבנק הוא הגוף המוסמך לקבל את ההחלטות האלה. כל מה שאנחנו דורשים ממנו זה לקבל את ההחלטות האלה תחת עמידה בשלושת התנאים של כלל שיקול הדעת העסקי. ההחלטה צריכה להיות בתום לב, בלי ניגוד עניינים, היא צריכה להיות החלטה מיודעת. ברגע שהתנאים האלה מתקיימים, יכולים הדירקטורים להיות סמוכים ובטוחים ברמה טובה של סבירות, שבית המשפט לא יטיל עליהם אחריות ולא יתערב בהחלטה שלהם. לכן אני חושבת שהתחזיות האפוקליפטיות לגבי האפשרות שדירקטורים לא ירצו להיות יותר דירקטורים, הן תחזיות שבעיניי לא, אותי הן לא מרשימות, אני לא רואה את הדבר הזה קורה היום, וגם אני לא חושבת שדירקטורים לא יוכלו יותר לקבל החלטות ממזור, משום שהמפה נותנים להם איזשהו תפריט ברור די הצורך כדי לדעת איך הם יוכלו לקבל החלטות ממזור ללא חשש מפני הטלת אחריות. עניין אחרון ונוסף, המבקרים של הביקורת השיפוטית על החלטות שמתקבלות ברשלנות מביאים גם את הדוגמה של דלאוור שלפיה ברגע שהמחוקק הדלאוורי אפשר לחברות במסגרת התקנון שלהם לפתור דירקטורים בכלל מאחריות ברשלנות, רוב רובן המוחלט של החברות בדלאוור אימצו לתוך התקנון שלהם סעיף כזה שאומר למעשה אנחנו בחברה שלנו לא רוצים בכלל לאפשר תביעה ברשלנות נגד הדירקטור. זאת אומרת, בעצם מעין הצבעה ברגליים של השוק שאומרת לבית המשפט, תסיר את ידך מהדבר הזה, אצלנו בחברה לא רוצים שתתערב. מוטב לנו שהדברים, לשאת בסיכון שדירקטורים אולי יתרשלו, ובלבד שאתה בית המשפט לא תבדוק את הדברים האלה. זאת בהחלט אמירה משמעותית של השוק, אלא שבישראל, לפחות בינתיים, בחרף העובדה שאפשר גם בישראל לכלול סעיף כזה בתקנון, לא כל החברות אימצו את הסעיף הזה. אולי בין היתר, בגלל מה שאמרתי בראשית הדברים, נקודת המוצא הבעייתית שאיתה התחלנו, כאשר ביקורת על רשלנות הייתה ביקורת מחוצה, ואולי גם, כך אני מקווה, בשל האפשרות לעשות את המינון הנכון של הביקורת הזאת, שהיא תהיה ביקורת אפקטיבית, אבל לא מרתיעה מדי. תודה רבה. תודה רבה.